לדברים על פרשת השבוע שנאמרו יום חמישי בלילה. זכות גדולה של אברהם אבינו, שהשם אמר לו לך לך, והוא הלך. ויש להקשות, הרי תרח, הוא הלך בלי ציווי, אז לכאורה זה שווה יותר. יש אדם שממלא את חובתו, לא חייב. יש אדם שמתנדב, יפה מאוד. מתנדב, אידיאליזם, לב טוב, וכן הלאה. תשובה, כלל גדול בעבודת השם, גדול המצווה ועושה, ממי שאינו מצווה ועושה. הפוך למה שאמרנו קודם. לא המתנדב הוא חשוב, אלא מי שחייב. למה? הרי הוא חייב. תשובה. אומרים התוספות. שלא מצווה, הוא במצב, מה שנקרא, יש לו פת בסלו. פת בסלו, הכוונה, הוא יכול להפסיק כל רגע. הוא לא מחויב. הוא לא נלחץ. זה שיקולו. מה לעשות? זה נקרא פת בסלו. אינו דומה מי שיש לו פת בסלו, מי שאין לו פת בסלו. אדם צם, קשה לצום. נגמר הצום, הוא כבר לא נלחץ. שרי הוא יכול כל רגע לאכול. יש לו פת. בסלו. אדם נשוי, יש לו פת בסלו. אין לו, אומרים התוספות, אין לו מלחמת היצר. אבל מי שאין לו פת בסלו, הוא חייב. הוא לא יכול להפסיק כל רגע. לא הוכחה לכך. הנה, תרח. לא היה חייב. היה לו פת בסלו, הוא באמת, הוא רק עשה חצי דרך, ואחר כך, הוא עצר. כי זה מה שהיה נוח לו. שכחתי לומר, שיטת המהר"ל. היא שיטה אחרת. ההסבר של התוספות זה הסבר מוסרי. מבחינה מוסרית, מה יותר קל, מה יותר קשה. המהר"ל אומר לא. זה עניין מוחלט. אם אתה מצווה, סימן שזה הטבע שלך,
זה האופי שלך. זה השליחות שלך. עלי אדמות. אם אתה לא מצווה, זה לא דווקא עבודתך. אבל אתה יכול להוסיף. זה התנדבות. אדם חייב לעזור לאשתו. הוא חייב. אין חוכמות. הוא חתום בכתובה. הוא לא חייב לעזור לשכנות. אם הוא רוצה לעזור, יפה מאוד. אבל הוא לא חייב. לכן, הוא לא לחוץ. אם הוא רוצה, הוא עוזר. אם הוא לא רוצה, הוא לא עוזר. וגם אם הוא עוזר, הוא מפסיק באמצע. מגיע לו יישר כוח. שהוא עשה חלק. אם הוא עוזר לשכנה והוא מפסיק, טוב, שתגיד לו תודה על מה שהוא כן עשה. כבר דבר טוב. הבנו. אבל זה המהות שלו. זה דומה למה שכתוב, כפה עליהם הר כגיגית. למה לכפות הר כגיגית? הרי אמרנו, נעשה ונשמע. אומר המהר"ל, לא. נעשה ונשמע, זה אומר, שזה תלוי בהחלטתך. אבל הקפה למה כגיגית, זאת אומרת, שזה מהות שלך, זה חובה שלך. אם לא, אני מחזיר את כל העולם לתוהו ובוהו. כי בשביל זה נוצרת. הבנו. זה המהות שלך, בשביל זה אתה פה. אם כן, שני פירושים. פירוש מוסרי, מה יותר קשה? פת בסלו. פירוש עקרוני. מה תפקידו של האדם? עלי אדמות. רמב״ם, ספר מוסרי, לא, הוא עקרוני, שמונה פרקים, פרק ו'. לא יאמר אדם, אי אפשי לאכול חזיר, אלא יאמר אפשי לי, אבל השם עזר. אי אפשי לי לאכול חזיר. אני לא מסוגל לאכול חזיר. זה מגעיל. מנבר באשפה. מחלות. תולעת הטניה. אדם יש לו תולעת בבטן, אוכלת אותו. תולעת 12 מטר אורך. לא. אם אתה לא אוכל חזיר, בגלל שהוא מגעיל, אתה לא עובד את השם. פירוש עקרוני, אתה עובד את אנינות הטעם. אם אתה לא אוכל חזיר, כי זה מביא מחלות, אתה לא עובד את השם. אתה עובד את הבריאות.
וכן הלאה. אבל אם היה חזיר, נמכר בשוק, בחנות, יפה, אסתטי, עם אישור, משרד הבריאות, אז הייתה אוכל. ולכן, זה לא צריך להיות הנימוק הנכון. יכול להיות בהחלט שהחזיר הוא מגעיל. יכול להיות בהחלט שהוא מביא מחלות. אבל זה לא יכול להיות הסיבה. אבל אם הוא עושה בגלל זה, זה גם טוב. זה נקרא לא לשמה. גם לא לשמה. זה שווה. אבל לא צריך להתבלבל בסוגים שלא לשמה. לעולם לעסוק אדם בתורה שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה ולשמה. אבל יש אנשים עוסקים בתורה, באוניברסיטה למשל, לא לשמה, והם לא מגיעים ללשמה. תשובה. עוסק בתורה שלא לשמה ומגיע ללשמה, זה אדם שרוצה לעסוק בתורה לשמה, אבל הוא לא מצליח. הוא חלש. הוא חלש אופי. הוא לא מצליח להתגבר על יצרו. מה נעשה? אם נסדר לו איזה פרס, או נאיים עליו בעונש, אז הוא יעשה. טוב? אז עושים. כלומר, האדם הזה, הוא רוצה להגיע ללשמה, אבל הוא לא מצליח. אז, יש תחנות ביניים. אבל מי שבכלל לא מעוניין בלשמה, גם הוא מקיים מצוות, שלא לשמה, הוא לא יגיע ללשמה. כי הרי הוא לא מעוניין בזה. אז איך הוא יגיע אם הוא לא מעוניין בזה? אדם רוצה להיות באיזשהו מקום, אבל זה רחוק. טוב, אז הוא יוצא לדרך. הדרך זה לא אידאל שלו. הדרך זה כדי להגיע לשם, אבל אי אפשר להגיע לשם בלי דרך. אז הוא הולך לדרך. אבל אם אין לו אידאל להגיע לשם, אלא מה הוא, יצא לדרך? כדי לטייל דרך נעימה. אז הוא לא יגיע לשם. זה לא מהותו של תרח להיות בארץ ישראל. זו לא ארץ של תרח. זו ארץ של אברהם אבינו. זה לא מהותו. ולכן הוא גם לא כל כך חייב. ואכן, באמצע הדרך, כבר לא ישתלם לו. פת וסלו. זה הסיבה המוסרית. הוא יכול לחזור בו, הוא הרי לא חייב. אבל אברהם אבין הוא חייב. אז זה עבודת השם. כמובן, גם כשהוא חייב, הוא עושה בשמחה. באמת דברים אמורים, כל הדברים האלה. ברור. נגד הרוח שנושבת מן המערב.
אני עושה מצווה? אם אני מתחבר, אם אני אוהב אותה, אם אני לא אוהב אותה, אני לא עושה. אני לא חייב לקיים מצוות. איפה כתוב שחייבים? לא כתוב. רק זה נחמד. אז אני עושה כי זה נחמד. אם זה לא נחמד, אני לא עושה. מה יש עכשיו? תפילה. אני עייף. יותר מאוחר. מה יש עכשיו? תפילה. לא, אבל זה משעמם, משעמם. לא מהנה. אתם יכולים אולי לנגן? כן. או, זהו, זהו. זה חוויה מוזיקלית מאוד מעניינת. כן, זה. אולי תביאו איזה חזן, מעניין. חזן עם הקלע, או זה, זה מעניין. אם לא, אני לא בא. מה יש עכשיו? שיעור. שיעור, מי נותן את השיעור? הרב הזה. לא, לא, לא. זה משעמם. הרב הזה, או, הרב הזה, אני לא בעד. הוא, השיעור שלו, זה תיאטרון. מה מאוד מעניין? מה אכפת לי? אני לא נגד התורה. אני בעד תיאטרון. אבל אם מסדרים לי את התורה כמו תיאטרון, אז אני בא. אם לא, אני לא בא. אני לא מתחבר. אני לא נהנה. אני בדרגת התנדבות. לא בדרגה של חובה מהותית. זאת הרוח שנושבת מן המערב, וכמובן מרעילה את כל עם ישראל. אני דתי, כמובן לא מדובר פה בילד קטן. ילד קטן, תבוא לחוג תהילים, תקבל גלידה, אין בעיה, ילד קטן. תהיה לך ציונים טובים, נקנה לך אופניים, נכון, אין בעיה. ילד קטן. רמב"ם, הקדמה לפרק חלק. זה ילד קטן, אי אפשר להלחיץ אותו, צריך להתהלך על פי בהדרגה. או אדם שהוא מבוגר, אז, אבל הוא ילד קטן. אז גם חייבים לדבר עליו כך. זה לא עבודת השם. זה לא ביטול היש כלפי ריבונו של עולם. זה עדיין אני, אני, אני. עבודת השם השלמה זה ביטול היש. כמובן, לא מגיעים לזה מיד, אבל זה מה שרוצים להגיע. זאת השאיפה שלנו, להגיע לביטול היש. לאיש תאווה בגוף הדמלכה. שכל מה שעושים זה בשביל ריבונו של עולם. אבל פה לא. הוא מתנדב. גדול המלאכים, גדול המצווה ועושה. ממי שאינו מצווה ועושה. נשים פטורות. ממצוות עשה, שהזמן גרמה. אבל אם הן רוצות, הן יכולות. יש להן שכר. לא שכר מצווה ועושה,
אל השכר, לא מצווה ועושה. מסכנות. אז מה יהיה איתם? ריסקו? לא. יש מספיק מצוות על אנשים. את המצוות שהן חייבות, תקיימנה. ואז תגענה. במדרגה גבוהה. אבל לא עולם הפוך. שמה שהן חייבות, הן לא עושות. מה שהן לא חייבות, הן כן עושות. יש בדיחה שאמר רב אחד אמריקאי. בדיחה, כן, חכמים טעו. הם אמרו שאסור לאישה ללמוד תורה. לא. היו צריכים לומר שאסור לאיש ללמוד תורה. אם היו אומרים דבר כזה, ושנשים חייבות ללמוד תורה. מה הייתה התוצאה? האיש שלא חייב ללמוד תורה, היה לומד, כי זה אתגר מעניין. ונשים שחייבות לא היו לומדות, כי זה החיוב, זה מלחיץ חיוב. וחכמים עשו טעות, בדיחה, חייבו גברים, פתחו נשים. אז, אדם צריך לעשות מה שהוא חייב. הרבה פעמים שאלות כאלה. מה לעשות? להתפלל במניין? ואז אני אפסיד שיעור. להתפלל במניין? להתפלל במניין זה חובה. שיעור, זה מעלה גדולה. אבל להתפלל במניין יותר חשוב. מה עדיף? לומר תיקון חצות, או להתפלל ותיקין? כי אם אני אומר תיקון חצות, אין לי כוח ותיקין. לא יכול לקום מוקדם. עדיף ותיקין. כי ותיקין זה כתוב בגמרא. וברמב"ם, ובשולחן ערוך. תיקון חצות, זה לא כתוב. זה מעלה. כמובן, יש פתרון, אבל זה לא הנושא שלנו. לומר, תיקון חצות, לפני עלות השחר. היום זה לא כל כך מוקדם עלות השחר. אבל אנחנו דנים בו של היכולית. הנה פה, יש פה איזה שאלה. יש אדמורים שאמרו שהיו צריכים להתיר לימוד תורה בניטל, נחת. זאת אומרת, זה יום של הנוצרים, אני לא זוכר מתי. ניטל נחת. כי אז לא ילמדו. אבל דווקא משום שהמנהג לא ללמוד, יש שדווקא רוצים ללמוד. נכון. יש אמרו אסור ללמוד תורה, כי זה חג של הנוצרים, אז יש תומה לימוד התורה. אז אין דבר כזה. דברי תורה אינם מקבלים תומה. גם אדם שהוא לא צדיק הדור, יכול ללמוד תורה. מי למשל? תלמיד ישיבה. לא, לא, לא ישיבה שלנו, ישיבה אחרת. יכול ללמוד תורה, אין בעיה. אבל הגויים עשו פוגרומים. היינו יושבים ולומדים, היו מפתים אותנו. כי אנחנו שקועים בלימוד. ולכן אמרו לו ללמוד. טוב, בימינו זה לא שייך. אפשר ללמוד. אז פה, הברקה. חכמים רצו שילמדו. אז אמרו, לא ללמוד. אז דווקא לומדים. בסדר, הבנו. אם כן,
אל תעשה מה שאתה לא חייב. חידה. לעשות את החובה ולהוסיף מידת חסידות. ולא להפך. לא להפך. לכבד, לעזור לבני אדם, זה קודם מלעזור לבעלי חיים. גמרת לעזור לכל בני אדם, בבקשה, בעלי חיים. הבני אדם הם יותר חשובים, בעלי חיים. אז יש אנשים מתנהגים נורא יפה עם בעלי חיים, ולא יפה עם בני אדם. בזה הם מפייסים את רגש החמלה. לא מתנהגים יפה כלפי בני אדם, אז רגש החמלה הטבעי מוחה, מפייסים אותו עם בעלי חיים. כן, זה כלל גדול בעבודת השם. גדול המצווה ועושה, ממי שאינו מצווה ועושה. ולסיום, חידוש שחידשתי. חידושים שלי לא שווים הרבה, אבל כידוע. כל שנה אם חדש איזה חידוש, או כל חצי שנה. טוב לו על האדם חידוש שלו, מתשישה חידושים של חברו. אם כן, שהייתי צעיר, בן 16, הייתי אוכל במסעדת הסטודנטים. היהודים. הקשרה, כמובן. היינו יושבים, ממלאים שולחן, ועוד ועוד. ישבתי עם חבר, ודיברנו על זה. מצווה ועושה, אינו מצווה ועושה. ישב מולנו רב רפורמי. כנראה גם הוא. גם מי שלא היה סטודנט, יכול לאכול במסעדת הסטודנטים, אבל הוא היה משלם בלי הנחה. אמר, שמע מה שאנחנו מדברים, אמר שהוא חושב, שחכמים טעו, שגדול אינו מצווה ועושה, ומצווה ועושה. חכמים טעו. שאלנו אותו למה? הוא אמר, תשובה מבריקה. מי שמצווה ועושה, הרי הוא מצווה ועושה. אבל מי שאינו מצווה ועושה, הוא לא מצווה, הוא עושה. הבנתי מה הוא אמר. הוא לא אמר כלום. אבל הכלום הזה, הוא אמר, מעניין. אז עניתי אותו דבר. לא. זה לא ככה. הוא אמר למה? מי שלא מצווה ועושה, הוא לא מצווה, והוא לא מצווה, הוא עושה. אבל מי שמצווה ועושה, הוא מצווה ועושה. לא אמרתי כלום, אבל אמרתי בפאתוס. קוראים לזה דמגוגיה. שיטות פסולות כדי לשכנע. ואז אמרתי את החידוש שלי. יודע לי כבודו שגדול המצווה ועושה ממי שמצווה ואינו עושה. זה החידוש שלי. נכון. זה לא לגמרי בדיחה. כי מי שחושב שגדול המצווה, מי שאינו מצווה ועושה, בקלות, הוא יגיע, יכול להגיע למצב שהוא לא עושה. טוב. עד כאן היום השלמה של השבת, של יום חמישי. דיברנו על יציאה מחרן, חצי דרך, וכל וכל. מחר בעזרת השם נחזור לסדר שלנו, ללמוד
מהסוגיות היקרות שלנו במציע. למה? כי במציע אתה מצווה. אני עושה של היום, אתה לא מצווה. נימוק נכון. טוב, שלום.